חברים, אנחנו פה במשתמש שבארנה 10 של בן דוד שלנו. יש לנו פה בתוכנית פרי, סילבר, גולדן, מג'יקל וקלן באטל 10 מ-10. נתרום לך פרנסטון. יאללה, עם מה נתחיל? נתחיל עם הפרי. כן. יש לנו שתי פתיחות, גולד, דארט וארט. סילבר. שתי פתיחות, גולד, ברבריה ומיניונות. עכשיו אנחנו נעבור לגולדן, ואחרי זה לתותחים הכבדים. יש לנו פה 4 פתיחות, 3 מיניונות, 6 סקאפטון שלו. האם יהיה פה אפיק? עכשיו אנחנו עוברים לתיבות הטובות. תתפללו בשבילנו ללג'נדרי חברים. יאללה, קלן באטל. יאללה. 1620, 6 וויזארד, חכה, יאללה. 6 וויזארד, קדימה. 6 ררים, 66 זאפ, וואו, יש לנו פה הרבה, סיימנו את כל הקומונים. עכשיו אנחנו צריכים הרבה ררים ואפיקים. אפיק! רגע, אפיק אחד זה לא זה. צריך עוד אחד לפחות. לא! רגע, הנה, יש את כל הררים, עכשיו יש לנו לג'נדרי. איזה מעצבן. איזה בחר. וואי, זה היה קרוב. עכשיו מג'יקל מג'יקל, יאללה, תנו לנו. לג'נדרי. יאללה, בלי יותר מדי חפירות. אין הרבה קומונים. אוקיי, רגע, 6 רר, יאללה, בואו נקווה עכשיו לתותחים כבדים. 7, לא. אין פה לצערנו. יש פה את כל ה... עכשיו יש אפיקים, עכשיו יש אפיקים. 4 חבל. ויאללה. או כלום, אבל לא נורא חבר'ה, עכשיו נעבור למשתמש הבא שלנו.